אתם איתנו, ערוץ יוצאים משאל העם, ואנחנו היום בתל אביב, כאן בחמש וחצי, רוצים לשאול את העם, לא את הסוקרים ולא את המתווכים ולא את הפרשנים. מה העם חושב? ישירות, אנחנו פה עם, עם העם, מקשים לדופק הלב האמיתי שלו. והיום אנחנו מדברים על זאב אלקין, שעזב את הליכוד לטובתו של מפלג, המפלגה של גדעון סער, תקווה חדשה, כך קוראים לה, עזב, הלך ככה בפתעום, ואיזה ציון העם נותן לו בין 1-10 על זה שהוא עזב את הליכוד. האם זה טוב, האם זה רע? בוא נבדוק, בוא נשמע, בוא נראה מה הם חושבים, העם שלנו, בתל אביב. משאל עם מתחילים. ואתם איתנו, אנחנו מתחילים את התוכנית כאן בתל אביב, משאל עם, ואני עם שושי, מה שלומר שושי? תודה, מצוין, מה שלומך? איזה יפה, את תראית כאילו היה לך, יצאת לבלות היום. נכון, לפני הסגר, החלטנו לצאת קצת לנצל. מגיע, מגיע, מגיע. שאלה קטנה, מה את עושה בחיים? אני כרגע מובטלת לצערי. בסדר, אבל זה, מה היה לפני ההבטלה? לפני, עבדתי בפקידת קבלה באיזושהי חברה. הבנתי, ועכשיו תשמעי, יש בחירות, אין מה לעשות. ובבחירות התבשרנו שזאב אלקין מהליכוד, השר לענייני המים עזב ועבר למפלגה של גדעון סער. תני לי ציון בין 1 ל-10 עליו, על המהלך הזה. האמת שאני לא פוליטיקאית, אני לא מתמצאת בכל הזה. לא הספקתי לשמוע היום מתי זה קרה, אני לא יודעת. קרה לפי כמה ימים. אני מקווה שאם הוא עזב, שמישהו אחר יבוא במקומו, שיהיה הרבה יותר טוב. אבל איזה ציון ניתן לו זה שהוא עזב? איזה ציון? בין 1 ל-10. 7. 7. כאילו היה כזה נשתהי נשתהר. כן, כן. את לא משתגעת על זה, אני רואה. לא. אז למה 7? תני לו פחות. אני לא... פחות? 5? מה שאת רוצה, את קובעת. שיהיה 5. אבל למה 5? האמת שאני לא יודעת. אמרתי לך, אני לא כל כך מתמצאת. אבל למה, זה שהוא עזב, זה טוב? לא, זה לא טוב. כי למה? כולם עוזבים, ואנחנו בסוף נשארים קרחים מפה ומפה, כי אנחנו לא יודעים מי יבוא יותר גרוע. למה? זה טוב, הוא עבר למפלגה חדשה, אין לך מפלגה עם גדעון סער. אני מקווה שמי שיבוא במקומו יהיה יותר טוב, וכשהוא עזב, שיהיה רק טוב לכולם, אני לא יודעת. עזב, כנראה שהוא עזב מטעמים... נכונים. נכונים. את היית עוזבת? אם היה לי רע, כן. אני נראה לך שרע? אני לא הייתי בכנסת אף פעם, בוא תיקח אותי לשם, ובוא נראה מה קורה שם. טוב, את אומרת 5, לא, אין לך מושג, אין לי שטיינשטר, בסדר. שיהיה. מה, תיאלת, קנית משהו? קניתי לא משהו מיוחד, לא הייתי רוצה... ילדים, משפחה, כמה? כן, יש לי 3 ילדים, 5 נכדים. כל הכבוד. חיים נפלאים. תודה לבורא עולם על כל יום שאנחנו קמים, בריאים. ברוך השם. מודה אני. ומשוש לשושי, אז אנחנו עם שוש. שלום שוש, מה שלומך? נעים מאוד, הכל בסדר. מה את עושה בשוק היום? מסתובבת יום לפני הסגר, צריך לנצל, לא? וואי, תגידי לי, את שמעת על זאב אלקין שעזבת ליכוד ועבר לגדעון סער? כן. תני לי ציון בין 1 ל-10 לזאב אלקין. האמת שהוא אחד השרים שלא כל כך... התחברת אליהם. התחברתי אליו, כי אין לו תפקיד משהו מסוים בממשלה, משהו חזק. אז מה הציון שתי לו? 10 אפילו. 10? כן, שיעזוב, כאילו, אין לו תפקיד. מה, זה שר המים, אז זה לא נראה לי כאילו תפקיד. אז טוב שהוא עזב. כן. אולי יביאו שר יותר נורמלי, לא יודעת. אבל איזשהו עבר לגדעון סער, להפלגה של גדעון סער, מה את אומרת? אני חושבת שזה נהיה משהו בפוליטיקה, כל שר שנהיה ברוגז עם מישהו אחר נהיה עוד מפלגה. עוד מעט תהיה לנו יותר מפלגות, לא יודעת, בכל העולם, מאנשים. יותר מדי. אז רק, אבל נתת לו 10 על זה? שהוא עזב? כן, שהוא עזב, אם לא מתאים לו להיות שם, שיעזוב. גם ככה הוא היה רק שר המים. הוא לא היה לא שר ביטחון, לא שר חוץ, לא שר מעניין. אז 10 זה טוב, אתה אומר, זה הכי טוב שיש. שילך, כן. את לארג'ית. כן, שייתן לו 10. כל הכבוד. טוב, תודה רבה לך, יקירתי. תודה גם לך. שלום, רות שלו, מה שלומך? תודה לאל טוב. אין על יפו, אין על יפו. נכון. נכון? מה את עושה בחיים, רות? אני סוכנת נסיעות, כרגע מובטלת. אבל אין נסיעות. כן, סוכנת נסיעות, מומחית. מומחית לנסיעות. מומחית לנסיעות מעל 30 שנה. וואי, ומה יהיה עכשיו עם כל הנסיעות האלה? אין נסיעות, מפחדים לנסוע, כי יש בידודים כל הזמן. אני בחודש הבא נוסעת לאמירויות, החלטתי לקחת את הכפפה. ומה עם כל הבידוד ועד שתעברי ותחזרי ויבדקו? אני לא מודאגת. בעיקרון יש מהלך נכון לדברים, לדברים שקורים, ומה שצריך לקרוא קורה, אני מאמינה באל. כל הכבוד. אז תשמעי, יש לנו את הסיפור של זאב אלקין, שעזב את הליכוד ועבר לגדעון סער. אנחנו נותנת לתת לו ציון, מנסים לתת לו ציון בין 1 ל-10. איזה ציון תתני לו רות שלו?
9. וזאת מדוע? איש משכנע, הוא היה מאוד מקורב לביבי, והוא הפיק לקחים, הוא חווה והתנסה, ואני חושבת שהוא מהווה תקווה במידה לא מבוטלת. הוא מצטרף כנראה לגדעון סער, ויכול להיות שאני אצביע בשבילו גם. מדוע? הוא אמין, הוא מעביר לי אמינות, הוא משכנע אותי באמיתות דבריו, היות והוא באמת היה מקורב לביבי. ואני מזדהה עם מה שהוא מדבר בעצם. הספר הזה כל כך יפה, איזה נימוק, איזה רצינות. רות שלב, זה תענוג איך שאת דברת. אבל תשמעי, הרבה גם כועסים עליו, את יודעת. כועסים עליו בתוככי הליכוד, כי כידוע יש פעילי ליכוד ונבחרי ליכוד המון שנים. כועסים עליו כי הוא נחשב בוגד בעצם, כי הוא עזב. בעיקרון אני מבינה את הכעס, אבל אני חושבת שהגיע הזמן לשנות את השלטון, את מפלגת השלטון פה בארץ. את רוצה? זה חשוב להחליף, את אומרת. להחליף, כן. כי מה, הרבה זמן זה לא טוב? לא, יש עניין של שחיקה, יש עניין של מיאוס. אני חושבת שביבי צריך ללכת, אני חושבת שהגיע הזמן לשינוי אמיתי, גם כל הקוסמוס משדר את זה, הקורונה וכן הלאה. שינוי אמיתי. יפה, את אומרת את הדברים על ליבך, ואנחנו מקבלים את זה, כי את אומרת את האמת שלך, וזה חשוב. תודה רבה לך, זה היה מאוד מרגש. תודה רבה, כל הכבוד. אנחנו עכשיו עברנו ליורם. מה שלומך, יורם? שלום. איך אתה מרגיש? מצוין. מה אתה עושה פה בשוק? באתי לשטוף קצת את העיניים. מה זאת אומרת, אתה שוטף עם מים את העיניים? שוטף את המציאות עם העיניים, המציאות היפה. יפה, יפה המציאות, נכון? מאוד יפה, רק שהסגר הזה יעבור בקלות. מה אתה עושה בחיים? אני כרגע לא עושה. הכי טוב, מה אתה צריך לעשות? תהנה מהחיים. רגע, חשבתי רוחני, הרוחניות חשובה. תקשיב רגע, זאב אלקין עזב את הליכוד, אמר זהו, הלך לגדעון סער. תן לי ציון לזאב אלקין בין 1-10. אני לא מתעסק עם פוליטיקה, אני מתעסק רק באהבה. לא, אבל באהבה, תגיד לו באהבה, מה שהוא עושה באהבה, למה זה, מה זה רע? צריך גם גשמיות, אי אפשר לאכול משהו. יכול להיות שהוא צודק, אני לא מבין. תן לי ציון רק. ציון? 4. יופי, אמרת, סגרת. למה 4? לא יודע, לא נכנסתי ללב. הוא לא אמיתי. לא רוצה להגיד, הוא לא אמיתי. אמרת, לא נכנס לי ללב. תסביר. לא יודע, מרחפת שם סימן שאלה. לא מבין גדול בזה. אולי דמויות אחרות... הרגשת שמשהו שם לא מספיק אמין לך. יכול להיות. אז רק 4. 4. לא מספיק. לא מספיק. טוב, אמרת, אני יכול לבקר איתך. איך המשפחה שלך? ברוך השם. ראיתי את התמונה, מאוד יפה. תודה רבה, ילדים גדלים משנה לשנה, כל הכבוד. ברוך השם, תודה רבה. תודה רבה לך, אתה צדיק גדול, תודה רבה לך. ואנחנו עם אפרים הצדיק, מה שלומך אפרים? איזה יופי, אתה נראה, מה אתה עושה פה? האישה ביקשה לצאת קצת לשמש לפני הסגר. האישה ביקשה, כל השבח חסרה, שמע בקולה. תגיד לי רגע, מה אתה עושה בחיים? נדלן. נדלן ברמת השרון. יש לך בתים? יש לך בתים? כן. בונה, תבקור לי איזה בית, מה קרה לך? שיהיה לך כרטיס ביקור. זה גדול, תגיד לי רגע, שאלה קטנה, מכיר את זאב אלקין? השר זאב, הוא עזב את הליכוד, עבר לגדעון סער. תן לי ציון לזאב בין 1-10. ציון. בין 1-10? ציון 3. תסביר ותנמק ותפרט. עד לכאן, אני... זאת, למה 3? למה לא מיליון? אני, תראה, הדבר היחידי ששמתי לעצמי שאני עובד בנדלן ברמת השרון, לא מתערבב בפוליטיקה. לא אמרתי תערבב, אמרתי פוליטיקה? לא. אתה תעבור לפוליטיקה, תגיד רק למה 3, ואז תלך. יש סתירות בין הדברים שהוא אמר. יש סתירות. אם נסתכל לאחור כמה תאריכים בשנתיים האחרונות, כל פעם הוא היה בעד, פתאום הוא התהפך ביום אחד. זהו. כאילו לא איש לא רציני. לא רציני, התהפך ביום אחד. אתה לא קונה את זה. לא. אבל למה אתה מדבר פוליטיקה? אתה אדם כזה נחמד, למה אתה חס לפוליטיקה? תעסק בעניין, בזה, רמת השרון, אל תעסק בפוליטיקה, זה הורס לך את המקצוע. אם עודד מבקש, לא יכולתי לסרב. אתה צדיק אתה. במיוחד שהוא היה מתפלל יחד איתי אצל הרב אדלשטיין. איי, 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 איך זכינו, איך זכינו. כל הכבוד לך. ירין, מה שלומך ירין? בסדר. מכירה את זאב אלקין? הוא היה שר המים, הוא היה בליכוד, הוא עזב לגדעון סער.
את המפלגה. אני לא כל כך בפוליטיקה, אבל הוא עזב את ביבי והלך לגדעון סער. מה את אומרת? איזה ציון תתני לזאב אלקין על זה בין 1 ל-10? 2, כי אני אוהבת את ביבי. ועצוב לך שהוא עזב אותו, אה? אז רק 2. כן. וואי, וואי. ואת גדעון סער את לא אוהבת? לא מתה עליו. למה? לא יודעת. לא נראה לך. וביבי בסדר. וזה שהוא עזב זה קצת בייס אותך. לכן את... אבל הוא אמר שהוא הרגיש לו נוח, שלא היה לו טוב שם וכל זה. בסדר, בחירה שלו, אמר. אבל רק 2. כן. מה את עושה פה בשוק? אני באתי, סבתא שלי יש בסטה. יא, איזה יופי. כל הכבוד. ואת עובדת בבסטה שלה? לא, באתי לטייל קצת. טוב, כל הכבוד, אנחנו נרשום 2 בזכותך, כל הכבוד. תודה רבה. תודה. ואנחנו עם גאיה מבת ים, מה שלומך גאיה? מה נשמע עדן? מה את עושה בשוק פה? מה את עושה פה? מטיילת, לפני הסגר. נכון. מה את עושה? מה את עובדת בחיים? מה המקצוע שלך? אני כרגע אחרי צבא. איזה כיף לך. זו התקופה הכי יפה. תקשיבי, נורא פשוט. זאב אלקין הזה היה שר המים, הוא עזב את הליכוד ועבר לגדעון סער. אוקיי. איזה ציון נותנת לו בין 1 ל-10 על זה שהוא עזב את הליכוד? על זה שהוא עזב את הליכוד? 10. כן, את לא, את שמחה, כל הכבוד, אה? כן, כן. די, את לא רוצה שיהיה בליכוד לא, יותר. לא, לא. מה, למה, למה? ככה, כי אני לא מודדת הליכוד. אני לא מבינה גדולה בפוליטיקה, אבל בבית שלי לא, לא מודדים ליכוד. למה, למה? ככה, כי פשוט נמאס. נמאס שרוצים להחליף את השלטון? נמאס, כן, זה מושחת, חלס, נגמר. צריך מישהו קצת, לדעתי עוד... וגדעון סער זה האיש? לא יודעת. לא יודעת. לא בטוחה, אבל אני חושבת שצריך מישהו חדש, זה בטוח. גדעון סער, לא יודעת, שמעתי את הנאום שלו, לא בטוחה בזה. לא התרסקת. לא התרסקתי, בדיוק. אז מי כן, מי זה האיש החדש שיכול להחליף? לא יודעת, אין, כרגע אין, לדעתי. אז אולי זה... רוצים חדש, אבל אין חדש. זהו, אין חדש. אולי גדעון סער, לא יודעת עוד במי נבחר. טוב, אבל עצמך 10 לאלקין. כן, שמחה. טוב, תודה רבה לך מעומק הלב. תודה לך. ואנחנו עם משה מגבעתיים, מה שלומך צדיק? שיגעון. משה. לא יכול להיות מצב יותר טוב. למה? תסביר. אני חושב שזה המצב הכי טוב של המדינה הזאת. רק כן? אנשים לא יודעים להעריך את מה שיש תסביר. לנו. אבל למה זה לא נראה לנו ככה? תסביר אני לנו. אני נולדתי פה, אכלנו 6 אחים מצלחת אחד, והיום כל הציבור נהנה, או מסטייק, או פרגית. על מה הם מדברים? השפע קיים בכל פינה, רק תראה יום לפני הסגר מה הולך. לא, אנשים יש להם בעיה, לא אוכלים, לא, יש בעיה פרנסה קשה. אין סדיק. דבר כזה. מה זה דבר כזה? בולשיט, הכל שטויות. אני מסתובב כל היום, אני בפנסיה. ואני רואה את מה שהולך. יש מה? שפע פה בארץ, מה שאין לאף מקום בעולם. באמת? חד וחלק. תשמע, זאב אלקין עזב את הליכוד, ועבר לגדעון סער. תן לי ציון בין 1 ל-10 עליו. 6. תסביר מדוע. אני חושב שהבן אדם הזה רץ, מחפש לעצמו כיסא יותר נוח. אתה אמר 6, אתה לא היה 0. מה זה 6? אני חושב... 6! הוא עשה משהו בהתחלה. היום הוא לקח לעצמו דברים לאישיות שלו, לעניינים האינטרסנטיים שלו. זה, לא, זה אינטרסנטי, זה לא קשור. רק אינטרסנטי. חד וחלק, גם הוא וגם סער. זה לא נגד נתניהו, זה פשוט לחפש לעצמם כיסא יותר נוח, זה הכל. אז אתה אומר, אתה לא שמח מזה, אתה לא בעד זה. חד וחלק לא. המצב טוב שלא התלוננו אותו, אומר. מעולה. אני אומר לך, מעולה. לא יודעים להעריך את ראש הממשלה, לא יודעים להעריך. הוא לא עושה עבודה טובה? הוא עושה עבודה טובה? מעולה. חד וחלק מעולה. אני חוויתי פה מלא ראשי ממשלה. למרות כל הטענות והמענות. אנשים פשוט שונאים אותו אישית, ולא על מה שהוא עושה. הוא עושה המון, המון, המון. לא יודעים להעריך, זה הכל. טוב. מי שלא היה ברע, לא יודע מה זה טוב. אז זה אומר שזה לא מספיק טוב, הוא רוצה עוד טוב. רוצים. אין סוף. היהודי תמיד רוצה להגיע לשמיים. טוב, למה לא? זה רצון טוב. להתקדם, להשתפר, להשתפר. טוב, אז אתה אומר רק 6. חד וחלק. טוב. בא, הכל בסדר בחיים? מעולה. מבלים? מעולה. טוב, יקירי, תודה רבה לך בעומק הלב. חד וחלק. חד וחלק, למשה הצדיק. מעולה, מעולה. חיים טובים בארץ הזאת. חיים טובים. אנחנו עכשיו נעביר את השידור לאולפן לפרסמות, נחזור עם עוד שאלות, נשאל פה את כולם. מה הם אומרים על זה, ולקין בין 1 ל-10? ניקח את כל הציונים, נשקלל אותם, ובסוף התוכנית תהיה תוצאה סופית. סופית, משוקללת, ותדעו מה העם בתל אביב חושב על זה, ולקין, על המהלך שלו. להתראות בינתיים פרסמות ומיד חוזרים. ערוץ 20 משאלה, אנחנו ממשיכים לשאול על זאב אלקין בין 1 ל-10, מה העם חושב עליו?
כי בכל זאת היה פה מהלך, שאנחנו רוצים לבדוק אותו אם זה טוב או לא טוב. וזה הסקר הפרטי האמיתי שלנו, אבל הוא ישירות, הוא אמיתי. הוא לא דרך כל מיני טלפונים. אז שימו לב איך זה הולך, בואו נלך לשאול ככה את האנשים, נראה מה הם אומרים. אה? נראה מה זה קורה. סלחי לי, גברתי. מה שלומך, אדוני? מה שלומכם? אתם מכירים את זאב אלקין? איך קוראים לך? ברי. ברי, ברי, ברי. אז איך קוראים לך? ירדן. ירדן, מה, אתה מכיר את זאב אלקין? כן. כמה אתה נותן לו בין 1 ל-10 למהלך שהוא עשה, שהוא עזב את הליכוד ועבר לגדעון סער? על המהלך הספציפי הזה נותן לו נקודות זכות, על כל השאר הרבה פחות. סלח הכל, תן לי ה... הוא לא באופן כללי, מינוס, הוא במינוס, אני לא... אז תן לי מספר, תן לי מספר. מינוס 10,000 ככה. כאילו אפס, אפס, נכון? כן. אבל למה אפס, למה, מה? תשמע, אין לי כוח. אתה לא אוהב אותו? אני לא סובל אותו. למה, מה הוא עושה לך? מה הוא עשה? הוא גזען והוא מגעיל. וכן. אז אפס. אפס. טוב, צריך לזכותך, אנחנו לא רוצים להרגיש, אתה אומר ככה. מה אתה אומר? מה שלומך? בואי רגע, בואי רגע. מה? מה, מה? אתה ענק. עודד מנשה הוא שלגר. תודה, תודה. אתה תותח, אתה ענק, אתה אלביס. אתה בשלן. אתה נשמה, אורך השם. ואתה נשוי לאחד האנשים היפות ביותר במדינה. איך קוראים לך? איך קוראים לך? שמעון הורוביץ, מנהריה. שמעון? שמעון הורוביץ. ושמעון, מה דעתך על זאב אלקין בין 1 ל-10? אבקשך, תחזור על השאלה. מה דעתך על זאב אלקין? תן לי ציון בין 1 ל-10. 10. למה? אדם ישר ומרים את המורל של עם ישראל. הוא סגר את אמנם את הברזים, העלה את מחירי המים, אבל העם שמח בחלקו. אבל הוא עבר לגדעון סער. כן, כי הוא עבר דירה. אתה מבין, המקום יותר משופץ. ברגע שאתה עובר בית חדש, המקום משופץ יותר אמין. אז אתה אומר שזה טוב. טוב לעם ישראל. טוב לו ולעם ישראל. טוב לכולנו. גם לביבי? תראה, ביבי גם יעבור אליו, הוא יתייחד. אני מאוד אופטימי שביבי יעבור לגדעון סער. הם יתאחדו ביחד. הם יהפכו לחברים טובים, וירימו את מדינת ישראל מעלה-מעלה לטיפה. הוא דבר יפה, דבר יפה. אתה אוהב את המדינה. אני חזרתי מארצות הברית, לא חזרתי לא מזמן מארצות הברית, ואני פה השורשים שלי. אתה נראה מצוין. תודה, זה הדדי, 73. אתה נראה 23. והיא מירושלים, אני פלא. כל הכבוד, אתה איש טוב, שמעון. תודה רבה, עודד. שנייה, תודה. תודה רבה, תודה רבה. בטח, שנייה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? לי קוראים לימור. לימור, את מכירה את זאב אלקין? בוודאי. הוא עזב את הליכוד ועבר לגדעון סער. תן לי ציון בין 1 ל-10 על המהלך הזה. 10. למה? תסבירי, תנמקי. אני חושבת שהוא אמיץ. וחסרים אמיצים. הוא עושה צעד מאוד אמיץ, ולמרות שאנחנו לא ימנים, אנחנו מאוד בעד המהלך הזה. אז את בעד אלקין היום? אני בעדו, כן. מה את אומרת? מה שלומכן? בסדר. מכירות את אלקין? אלקין לא. את מי אתם מכירות? אותך. תנו לי ציון בין 1 ל-10. מה? גדעון הוא שכן שלה, אז... מי, גדעון סער? את מכירה את גדעון סער? הוא שכן טוב? אבא שלי מכיר אותו, אני לא מכיר אותו. הוא שכן טוב? אני לא מכירה. אבא שלך אומר שהוא שכן טוב? כן, קצת. הוא מביא לכם חלב לפעמים שצריך, גדעון סער? לא. אם חסר לך סוכר, את הולכת לגדעון סער לבקש סוכר? לא. אז הוא לא שכן טוב. הוא שכן טוב? הוא נחמד מאוד. נחמד מאוד? מה, איך קוראים לך? אמירה. אמירה, מה דעתך על זאב אלקין בין 1 ל-10? הוא עזב את הליכוד, עבר לגדעון סער? אני רק בנימין נתניהו. אז את לא אוהבת את זה. חבל. איזה ציון תתני לו אבל בכל זאת? מכיוון שהוא בכל זאת חבר הכנסת, 2. אבל למה 2? כי הוא לא מועיל כרגע, בשבילנו. לליכוד הוא לא מועיל. זה נזק. לגמרי. לא, לא, נזק הוא לא עשה. למה? בנימין נתניהו ייבחר בכל מקרה, זה לא משנה. אז הוא סתם יהיה בחוץ. לגמרי, גם גנץ יהיה בחוץ, גם אשכנזי. אחו כולם. נגמר. אני רצינית, לגמרי. לא נשאר, בדיוק, לאחד-אחד כל שנה נופלים אנשים. מה יהיה בסוף? ביבי יהיה לבד בכל יהיה 120, יהיה רק ב-1. הוא לא לבד, הוא איתנו. היידה! עם הימין. טוב, אז סגרנו שזה 2 לזאב אלקין. לגמרי. תודה רבה לך, אמירה. בבקשה. מה את עושה בחיים? עובדת במשתלה, בגן הקסום. אין, את קסומה והגן קסום, ואני מודה לך מרומק הלב. תודה רבה. כל הכבוד. מה קורה, חבר? מה קורה? אתה מכיר את זאב אלקין? כן. איך קוראים? מה שמך? עידו. עידו, תקשיב, זאב אלקין עזב את הליכוד, עבר לגדעון סער. תן לי ציון בין 1 ל-10 לזאב אלקין. 10. תסביר מדוע, תנמק ותפרט. כמו שזאב אלקין הסביר, למרות, כאילו, יש אולי אותם דעות פחות או יותר, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים את העניינים הפרטיים של בנימין נתניהו, ומצב שכאילו ראש ממשלה יכול לנהל ככה, וגם זאב אלקין בסופו של דבר הבין את זה. אז אתה נותן לו 10 על המהלך הזה.
10 על המעלה. מה אומרת אשתך? אני לא מבינה מה העניינים האלה. אבל תגיד למה, את לא רואה את חדשות? לא מכירה את זה ולקין? לא מכירה. לא מכירה. אותו את מכירה? ברור שאתה מכירה. מה קורה? משפחה, בית, ילדים, מה קורה? אנחנו רק בני 18. חבר'ה, מה 18? זה חבר'ה כבר צריך זה, זה... עד 20 זה מלכות לא מתחתנים. מלכות, מלכות. כל הכבוד לכם, תודה רבה. מה שלומך, יקירי? אתה לא מדבר. אוקיי, הוא לא מדבר, הוא לא חייב לדבר. הכל טוב. היידה. חברים, מה קורה? איך הוא ממך? אורי. אורי, אתה מכיר את זאב אלקין? כן. הוא עזב את הליכוד, הלך לגדעון... אורי, אורי. תן לי ציון בין 1 ל-10 לזאב אלקין על המהלך שלו שעזב את הליכוד ועבר לגדעון סער. 7.5. תסביר, תנמק ותפרט. פירוט כללי אין לי, אבל ביבי עושה שטויות בזמן האחרון. לא מתחבר לעם. ונראה לי שזאב אלקין יעשה שינוי אם הוא יעבור. זהו, סך הכל. מגיע לו על המהלך 7.5, 7 שהוא עזב. 7.5. אין וחצי, יש לו 7 או 8. 7. אז עזב ו7. 7. מה אומר חבר שלך? מה אתה אומר? איך קוראים לך? מני. מני, מה אתה אומר על זאב אלקין בין 1 ל-10? מהלך רע. אומר מהלך רע, למה מהלך רע? כמה? ציון, ציון, ציון. ציון, 2. למה 2? כי וואלה, אם ביבי היה מצליח יותר. נכון. אז עזב. אני לא, אני שואל את השאלות, אני לא מדבר. מה? אתה אומר 2? יותר עם ביבי לדעתי, 2. אבל אתה לא אוהב את המהלך הזה. לא. למה? כי אני אוהב את ביבי. כן? כן. אבל הוא נגד ביבי. הוא עזב אותו. למה עזב אותו? הוא לא בסדר בראש. הוא לא, נכון? ראיתי לשמוע איזה מה ומה? מה, הוא אכל משהו? שתה משהו? אתה לא רואה, הוא לא מחובר, תראה. לזה אתה אומר שזה לא נכון. הוא הולך מהבית וזהו, לא... אז אתה אומר שזה 2 וזה... הוא נתן לו 7. זה לא נורמלי, נו, עזב אותו. עזב אותו, אה? 2. סופית. סופית. מה אתה עושה בחיים? אני חלט. חלט. ואתה גר פה בתל אביב? לא, ברמת גן. הגיע הזמן שתבוא לתל אביב. יאללה, עוד מעט. בסדר גמור. 2 לזה ולקין. אתה צדיק גדול, כל הכבוד לך. תודה, תודה רבה. באמת יפה. שלום, מה שלומך? שלום, מה קורה? בתל אביב? אנחנו רחובתים. רחובתים, ושמך? שמי הרצל. הרצל, מה דעתך על זאב אלקין כשעזב את הליכוד ועבר לגדעון סער? זאב אלקין, תן לו ציון בין 1 ל-10. בשום פנים ואופן, אני לא מציע לאף אחד להצביע להם. למי? לא לזאב אלקין ולא לגדעון סער. אז איזה ציון תתן לזאב אלקין על המהלך שלו? בין 1 ל-10. בוגד. אז מה זה אומר? 2? 0. למה? 0. למה? כמה שאנחנו יודעים שביבי גידל אותו. ביבי משך אותו ממפלגה. נכון. גידל אותו, נתן לו את כל הקרדיט שבעולם. אסף אותו אליו, נתן לו את כל הסודות שלו, הכניס אותו הביתה. ובסופו של דבר, בשביל תאווה, שלא קיבל את מה שהוא רצה, עזב את המפלגה. לא רק שעזב את המפלגה, גם ירק לבאר שהוא שתה ממנה. ועל זה מגיע לו ציון שלילי. אפס. אין נאמנות. אין נאמנות. מה קורה פה? למה אנשים לא נאמנים? מה קרה? כואב להם ההצלחה של ביבי. כואב. כואב. האיש שמביא שלום, כולם בוכים. מבית השלום, אבל מכר את המטוסים, הוא לא מכר מטוסים. אבל מה? הביא זריקות, הביא זריקות. כן, מביא שלום, הם בוכים, למה הבאת השלום? אבל תשים לדובאי. מביא כסף. לא מספיק הכסף, אבל מפוצצים את הקניון, תראה את השוק מה שהולך. לא הבאת כסף. עכשיו מה? מה אתם רוצים מהאדם? מה אתם רוצים מהאדם הזה? האדם שעושה הכל למדינה, ותראה את התיק 4,000 שמתפורר מול העיניים של כולנו, וכולנו סתומים, כאילו לא רואים את זה, למה? אז זה מה שיש לי להגיד, גם לזה וגם לזה. אמרת דברים מתוך הלב. להגיד לך משהו, אני אגיד לך את האמת. אני אדם, עברתי מספיק בחיים. דברים טובים, דברים טובים. בחיים שלי לא הצבעתי ליכוד. וואלה. לא הצבעתי ליכוד. כל מערכות הבחירות מלבד שלושת מערכות הבחירות האחרונות. כי ראיתי את העוול שעושים לאדם הצדיק הזה. וזו הסיבה שאני בוחר ליכוד ומשכנע אחרים להצביע ליכוד. עד כדי כך. עד כדי כך. טוב, תודה רבה לך, יקירי. תודה לך. תהנה בתל אביב. יום טוב. כל הכבוד. מה שמך? אוליביה. אוליביה, אלור אוליביה, אתה מדבר צרפתית? קצת, כן. אתה פאר פרנסי? בין שיר. אלור, כמו מלפו. אוליביה, אוליביה, אלור אוליביה. Je m'appelle Oded. Tu connais. Tu connais? Je connais. מה אתה אומר על זאב אלקין, שעזב את הליכוד ועבר לגדעון סער? לא מעניין בכלל. לא, אבל אתה שמעת על זה, לא?
שמעתי על זה, כן, אבל זה לא מעניין. לא מעניין, אבל תלי... שקרנים, על מה מעניין? אז אוקיי, תלי ציון לשקרנים. מה הציון בין 1 ל-10? 120 טפילים, אתה רוצה ציון? לא, רוצה בין 1 ל-10 ציון. אפס. למה, כי הוא עושה דבר לא טוב? כולם עושים דברים לא טובים. יש מישהו שעושה משהו טוב בממשלה? כל ה-120? כל ה-120. לא שווה. תגיד אחד שעושה טוב. אני לא, אני שואל שאלות, אני לא עונה על תשובות. אוקיי, אז אף אחד לא עושה שום. כולם לא עושים טוב. כולם. אז מה אתה רוצה? אתה לא מצביע? אני בטח שאני מצביע. למה אתה מצביע? גם אתה... יחליפו אותם. אבל אלקין לא עושה לך את זה. אלקין לא עושה לי את זה בכלל. בכלל לא. טוב, מה אתה עושה בחיים? לא משנה עכשיו. דברים טובים. ברוך השם. אתה נהנה מהחיים. ברור. אתה נראה מצוין, אוליביה. אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. תודה רבה, אוליביה, כל הכבוד. מה, איך קוראים לך? קוראים לי אייל. אייל, תגיד לי, אייל, אתה מכיר את זאב אלקין? לא. עזבת ליכוד, עבר לגדעון סער, מה אתה אומר? אני אמריקאי. אתה אמריקאי? You speak English? Yeah. You know Zev Elkin from the Likud? Yeah. You know him? The traitor. What? Traitor. זה שברח מבי... Yeah, give me a mark between 1 and 10 to Zev Elkin. A mark. You know, 1, 2, 3, 4, until 10. He was okay. הוא היה בסדר עד שהוא עזב את... So now, what is עכשיו, the... עכשיו, הוא וסער לא יחזיקו מעמד. אז 1, 2, 3? Yeah, 2. 2 because it's a traitor. Yeah. Yeah, לא עוזבים בית. לא עוזבים בית. בדיוק. He told me that the states is before the house. ברור. Because of that he left the house. הוא עזב בית. Left the house. עזב את הבית. He left the house, but you think it's not good? I don't think it's right. Because, why? הוא רואה שהוא לא יהיה בעשירייה הראשונה, אז הוא החליט שהוא גם כן... מטעמים אגואיסטים, מטעמים אינטרסנטים. Selfish. Selfish. כאילו... אגואיזם. Yeah. אז רק שתיים. מה אתה עושה בחיים? מה אני עושה בחיים? יש לי חווה בלוס אנג'לס. וואו, אז אתה באת פה לביקור? Yeah. איך תחזור עם כל הבידוד הזה? מה אתה עושה עכשיו? עברנו כבר את הבידוד, אנחנו כבר בדרך חזרה. אתה בריל אסטייט. Yeah. אתה בא פה לבדוד. Yeah. כל הכבוד לך, מעומק הלב, תודה רבה. זה יופי. אוקיי, חבר'ה, אנחנו עכשיו הולכים לשקלל את כל הציונים שקיבלנו, ויש לנו הרבה ציונים, ועוד כמה שניות קבלו אחרי המעברון תשובה סופית, כמה מקבל זאב אלקין כאן בתל אביב, על המהלך שלו מהליכוד לגדעון סער. כמה שניות, אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים תוצאה סופית, בבקשה. שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, שידור כאן מתל אביב למשאל עם. שקללנו את כל התוצאות, כי שאלנו מה דעת העם על זאב אלקין, על זה שהוא עזב את הליכוד ועבר לגדעון סער כך פתאום, ועל המהלך הזה הוא בכלל, איזה ציון נותנים לזאב אלקין, על כל העניין הזה הוא בכלל. ואנשים אמרו טוב, רע, טוב, רע, אמרו כל מיני ציונים שעפו באוויר, שקללנו, חיברנו, חילקנו, ועשינו ממוצע עם תוצאה סופית ומוחלטת מה תל אביב חושבת על זאב אלקין. אלקין בין 1 ל-10, והתוצאה הסופית, המשוקללת, היא כאן בתל אביב. חושבים על זאב אלקין בין 1 ל-10, הוא מקבל את התוצאה, שימו לב, מפתיע, 5, בין 1 ל-10, 5, לא עובר, מספיק בקושי, מפתיע, רק 5 הוא מקבל כאן בתל אביב, למרות שחשבתי שהוא יקבל יותר, 5 בלבד על זה שהוא עשה את המהלך ועזב את הליכוד, עבר לגדעון סער. בגדול, לא כל כך מתים על זה, לא כל כך משתגעים על זה כאן בלשון עמתה, אבל זו התוצאה בין 1 ל-5, רק בין 1 ל-10, רק 5, לא עובר, אבל זה כאן בתל אביב. מחר נהיה במקום חדש, שאלות חדשות, משאל עם, אל תלכו לשום מקום, ניפגש מחר להתראות.